תסביר, מה הבנת? איך אנחנו מתחילים? קודם כל יושבת על הכיסא, איך מכאן אנחנו מגיעים לזה שאתה לא אימא? כשאני גוננת, כשאני שואלת את עצמי, מי יושב כאן? למה אני יושבת? אני מבינה שזה הרצון שלי שגורם לי לשבת, והרצון זה גם לא אני, יש מישהו שמניע את הרצון. כן, ולא רק את הרצון, ולא רק את הרצון. מי את חושבת? זה לא המציאות? המציאות, כן. אז מי מניע? זה המישון. נגיד שנקרא לו, מי שמניע אותי, לא יודעת מי זה. בסדר? נקרא לו מישון. הנעלם, X נעלם במשוואה, X. X, לא יודעים מי זה. בסדר? X. אז זאת אומרת, מי זה מניע אותך? זה שלא יודעים מי הוא. הלא ידוע. הלא ידוע מניע אותי. אין לי מושג מי זה. אז אין לי מושג הוא מניע אותך. אוקיי, עכשיו מה אנחנו מתקדמים מעלה? עכשיו גם האני שלי, גם הלא ידוע ברע, גם... עושה אותו שיהיה קיים. התודעה עצמה מה היא? הלא ידוע הזה עושה שתהיה תודעה. גורם לכך שתהיה תודעה, ושהיא תחשוב את כל מה שהיא חושבת שזה אני, להתבונן מה שאת רוצה. עכשיו, אם את מבינה את זה ב-100%, לאיפה זה מוביל? לא ב-100%, זה 99. לאיפה זה מוביל? שמי את בעצם? שאני הכלום, שלא ידוע. שאת הלא ידוע. שאת האלוהים, הלא ידוע, הלא מוגדר, הראשון. אני אעבור על הקטע הזה, זה קטע טוב. אני יכול לשאול משהו? תביר, בקשר לזה? כן, כן, בקשר לזה. נגיד, בלשבת זה שונה מהזבדר. כי אם אתה לא שם את הזבדר בזמן שקרה לך, הטבע של הגוף למשל יתקרב, ואז נהיה חוגגים. אבל יש לך בחירה. חוק מסוים. לא אכפת לרעוק, אתה בוחר אבל מה לעשות? אחרת שיהיה קר לי, נגיד שאני בסדר, אז אני אקפה בעניין. נכון, אז... בתולעם לידי אפשר לבחור ש... אפשר, אפשר, אתה יודע שאפשר. זה העניין, של הגוף יש... רגע, אז אין בחירה. יש בחירה, שנינו יודעים שיש בחירה. יש. אתה יודע שבדת, תקשיב טוב, בדת, יש מצווה שנקראת יהרג ובל יעבור. שאתה מוכן למות ברעב, ברעב, למות ולא לאכול... יש כזה, נכון? יש. אני אתן לך דוגמה. היהודים לדוגמה, הרי גם בהם יש דברים טובים, לפעמים. אם נגיד עכשיו היו אומרים שצריך להעביר את היהודים על דתם, והיו אומרים ליהודי דתי, תלבש, והוא היה בסיביר. והיו אומרים לו, אתה יכול ללבוש חולצה, אבל זו חולצה שעטנז, מה שנקרא, אסור ללבוש את זה. אז לפי התורה, אסור לך ללבוש את החולצה, אתה צריך למות בקור ולא ללבוש את החולצה. יש את זה. ויש מספיק. מה השכל של בזה האמת? ללכת עם האמת שלך עד הסוף. ראית מה השכל שיש בזה השכל יפה? יפה, מאוד פשוט. בקיצור, יש מספיק אנשים, יש מספיק... לא, יש לך אינטרס, יש לך העולם הבא, שתמיד יש לך אינטרס, אתה יודע. אבל בכל מקרה, הראינו שיש אנשים שלא ילבשו את הסוודר וימותו ברעב, ויש מלא אנשים שלא... שמתו, והיה להם אוכל, והם לא אכלו אותו, כי הוא לא קשר לדוגמה. זאת אומרת, יש לך בחירה, זה לא נכון שיש לך בחירה. מספר כידוש השם. עכשיו תסביר לי אתה איך מזה שאתה יושב על הכיסא, אנחנו מגיעים למסקנה שאתה אלוהים. מה המהלך? רגע, שנייה, לפני כן אני צריך להגיד לדוגמה משהו. גם ברמה הפיזית, אם תפרקי את עצמך לחלקים, לאטומים, מולקולות, אטומים, כל הדברים האלה, בסוף כאילו... ומה עם התודעה? טוב, טוב, הבנו, עכשיו תסביר את מה שאני אמרתי. מה אמרתי? איך מזה שאתה יושב על הכיסא, אנחנו מגיעים למסקנה שאתה אלוהים. לא, זה טוב. אוקיי, אז אתה שואל לעצמך, למה אתה יושב? אז אתה תירוצים. אז תירוצים עניינים לזה, אני יודע, בסוף אתה מגיע לזה שאתה רוצה. למה אתה רוצה? כן, אני רוצה. ככה אני רוצה. נכון. ואז אתה שואל, למה אתה מעדיף את הרצון הזה, למה אתה מעדיף את התורה הזאת? למה אני רוצה בפשיטות? למה יש לי רצון בכלל? למה יש לי רצון? כן. קצת תעזור לי קצת. אז בסוף, את קודם כל מגיע למסקנה שהוא לא ממך. אוקיי. לא אכפת לי מאיפה הוא, ממך או לא. אתה שואל, אתה שואל למה אני רוצה, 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 יש לי כל הזמן עם זה, ואז אתה מבין שזה לא יכול לבוא, זה לא יכול... יש משהו חיצוני לך. משהו חיצוני מהמקום והזמן, כי כל עוד זה במקום לך. קודם כל חיצוני לך, לא אכפת לי מקום וזמן. אז קודם כל חיצוני לך, מבחינתי תגיד החדר מחליט, אוקיי? אוקיי. אני די לא הבנתי למה אתה חושב שזה חיצוני. רגע, בואו, שזה אני... כי זה לא אתה. למה זה לא? אני לא יודע את הסיבה, יכול להיות שאני לא יודע. בסדר, אז תמשיך לזה, ואז תגלה שזה לא אתה. אתה אומר, זה לא, אני לא יודע את הסיבה, אבל אולי זה אני. אז
תמשיך לזה עד שתהיה בטוח. מצד האמת, זה יכול לצאת גם אני. אנחנו כרגע מגלים לך שזה לא אתה. אוקיי. סתם, בסוף תגלו לך שזה אתה. אני יודע, זה נראה כאילו... אוקיי, אתה תוכל... טוב, טוב, זה מוביל אותך להבנה ש... זה מוביל אותך להבנה שזה משהו חיצוני לך. תראה, זה כן אתה, השאלה מי זה אתה? מי זה אתה או אתה? כן, השאלה, אם אתה אומר, נגיד שהאצבע, תגיד, אני כותבת. עכשיו, באמת היא כותבת, אבל כשהיא אומרת אני, למי היא מתכוונת? לאצבע, לגוף, לבן אדם? זה נכון שזה אתה. כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? אבל אני מתכוון לראשון... לא, לא, תמשיך, נו. אוקיי, אז הבנתי שזה חיצוני. ואז אני פשוט איבדתי ריכוז. אז איך זה עובד ככה? זה בהמשך לפרק על הבחירה. אז קודם כל אתה אומר, יש משהו שמכניס לי את הרצונות. אני קיים? משהו מכניס לי, תרצה, תחשוב, תרגיש, תרצה, תחשוב, תרגיש, תעשה, תרצה, אוקיי? בעצם הקיום שלי זה יש לי רצון. ואז אומר לך, תרצה את זה, תרצה את זה. אחר כך אתה מגיע להבנה שגם הקיום שלך במקום אחר. אתה מגלה שגם כשאתה קיים, זה רק אופציה. שיש מציאות שיכולה שתעשה שתהיה קיים ולא. למה לא? כי לא חייב שתהיה קיים. נכון. וזה לא חייב. מה אנחנו שואלים? למה אתה עושה את זה? כי אתה לא חייב לרצות את זה. למה אתה קיים? אתה לא חייב להיות קיים. יש משהו שגורם לכך שאתה קיים. יש משהו שמחייב את קיומך. זה גנוס. אה? בסדר, בסדר. ואז כשאתה מתבונן פנימה, אז אתה קודם כל מכיר בכך שיש משהו שאחראי לזה שתהיה קיים, ואחראי לזה שתרצה. מה שאתה מתבונן פנימה, אז אתה מבין שהוא זה שמנהל את הכל. ואתה נעלם כאילו. אז אתה אומר, רגע, זה אני עושה את זה. זה כמו אם אתה בטוח שאתה בחלום. אתה אומר, רגע, זה אני עכשיו חולם. נכון? אם עכשיו היית בטוח שאתה בחלום, והיית רואה שקורית שם סופה ברקים, מה היית אומר, מי עושה את זה? אני. אני, כדבר, הנה, זה אני חולם, אני עושה את זה עכשיו. נכון? יפה, זה הכל, זה נקרא, שאתה אומר, אני, אתה מתכוון לאלוהים. חכה, עד קודם. אני לא מבינה, זה בדיוק. שלומי אמר את זה בדיוק, אבל עברתם מעלה, אז כנראה ש... אני לא מצליחה לתפוס את זה, איך מזה שאני רוצה, זה הופך להיות, זה לא אני. קודם כל, את לא מבינה את הדילוג, כי לא היית פה בסבבים הקודמים. אנחנו נסביר לך עוד פעם, אבל תדעי לך שאת לא צריכה להתנצל בפנייך, כי בפעם הקודמת, אחד לזה, איזה פעם עוד זה, נסביר בפשיטות. עוד פעם שאלת, איך מזה שאני רוצה... אני רוצה לשחל כיסא, אוקיי? את עכשיו יושבת? אני יושבת. תחקר אותה. והגענו... למה את יושבת? כן, בא לי. ולמה בא לי? רגע, לא, תעצור. אנחנו לא נחכה. את בוחרת לשבת? כן. אתה תמיד צריך לוודא שהיא עדיין סגועה ושיבורת. עכשיו למה? למה את בוחרת לשבת? יותר נוח לי לשבת. זה שנוח לך לשבת זה מחייב אותך לשבת? או שאתה יכולה לבחור לא לשבת? יכולה לבחור שלא. אז למה את בוחרת לשבת? כי זה נוח לי לשבת. אני הבנתי, אבל אמרנו שזה נוח לך זה לא מחייב אותך. אז לפי מה את מחליטה בסוף להגיד, ואני בוחרת לשבת. זה לא מחייב אותך, נכון? השאלה הזאת היא מנתוק לרצון שלך? לא אכפת לי. בפשיטות, את יושבת, יותר נוח לך לשבת, את בוחרת לשבת כי יותר נוח לך, יפה, אבל אנחנו מסכימים. עכשיו, זה שאת, את, לא, זה שנוח לך יותר לשבת, זה מחייב אותך לבחור לשבת? לא. לא. אז אני אשאל אותך שאלה, אז למה את בוחרת? כי זה מה שאני רוצה. נכון. אבל למה את רוצה את זה? אני בלופ. אני לא מצליחה לצאת מהלופ הזה. תגיד למה שאני שאלתי. אז אני עונה לך עוד פעם שנוח לי. לא, תקשיבי, את יכולה לעבוד על עצמך, את יכולה לעשות מה שאת רוצה, אבל במבנה, אם אנחנו ניקח דף ונצייר, יושב את זה למעלה, אוקיי? אני צריכה לעשות תרשים זרימה. לא, לא תרשים זרימה, סתם בראש שלך, תהיי מרוכזת טיפה. יושב את זה, בסוף אני יושבת. סיבה תוצאה. התוצאה הסופית היא שאת יושבת. נכון? זה התוצאה, אני יושבת על זה. עכשיו, מה הסיבה לכך שאני יושבת? שאני רוצה זה. מה הסיבה לכך שאני רוצה לשבת? כי זה נוח לי, נכון? עכשיו, האם זה, ואז אני שנמצאת פה, בוחרת, בגלל שזה רוצה את הנוח, ובגלל שאני רוצה את הנוח, אז אני רוצה לשבת, ולכן אני יושבת, נכון? עכשיו, ואז אני שואל אותך, האם זה שנוח לך, האם זה מחייב אותך לבחור באפשרות נוח לי, שמובילה לאפשרות של אני רוצה לשבת ולשבת, או שלפעמים תראה, נכון שזה נוח לי לשבת, אבל אני רוצה לבחור באפשרות שאומרת, לא רוצה לשבת. למרות שנוח לי, לא רוצה לשבת. זה מה שאני שואל. עכשיו, האם זה שזה נוח לך, האם את חייבת לבחור במה שנוח לך, או שאת יכולה להתנגד למה שנוח לך? אני יכולה להקשות, לשאול משהו שלא מילה לך פה? כי ברור. כמה זמן היא יכולה לעמוד ולא לשבת? לא אכפת לי, אני רק רוצה להבין. אני רוצה להבין,
מבחינתי שתגיד, אני לא יכולה להתנגד. רק אני רוצה להבין שתבין. כן, מה? דברי. בעצם, אני לא יכולה שלא לבחור. אמרתי לך, לא לבחור. בנקודת זמן הזאת... אמרתי לך, אל תבחרי. אמרתי לך, רק למה את בוחרת את זה ולא אחר? כי אני לא יכולה לבחור משהו אחר, אני רוצה להיות ברצון הזה. הרצון, נקודה לרצון. סטופ. חכה. אתה מבין מה אני מתכוונת? אנחנו נבדוק. אוקיי. מה את מתכוונת בסוף, אני מבין. אבל בסוף תביאי גם מה אני מתכוון. תביאי. נוח לי, בסוף אני יושבת, זה שם, זה אחרי. נכון. נוח לי, וזה מוביל לכך שאני יושבת. אני נמצאת פה, ויש את הנוח לי, ויש את היושבת. עכשיו, הנוח לי מחייב את היושבת, או שאת יכולה להגיד, לא, אני מפה רוצה ללכת לאופציה של הלא נוח לי. אני רוצה להגיד, רוצה להתעלל בעצמי. נמאסתי, רוצה להתעלל בעצמי, רוצה לעשות לא נוח לי. את לא יכולה? עכשיו, זה שנוח לך יותר לשבת, האם זה מחייב אותך לבחור באופציה לשבת? למה? כי את יש לך בחירה, אז אני שואל, האם יש לך בחירה לבחור להגיד אני רוצה שלא יהיה לי נוח? או שזה שנוח לך יותר לשבת, זה מחייב אותך לשבת, לבחור לשבת? עכשיו, אם אין לך בחירה, שנייה, בוא נגיד שאין לך בחירה. עכשיו אני אשאל שאלה, לשבת זה יותר נוח לך? אוקיי, עכשיו, את בוחרת שלשבת יהיה לך יותר נוח, או שאת לא בוחרת את זה? את בוחרת. אוקיי, עכשיו מנך על הבוחרת הזה, כי מה רצית להגיד? מה את בעצם רצית להגיד? איך רצית לברוח? להגיד, תראה, אחרי כשזה נוח לי, אני חייבת לשבת, אבל אני יכולה לבחור אם זה לי נוח או לא. אז הולך לו, כל אחר. אז אמר, תראה, אין לי ברירה שהיא בחירה מכיוון אחר. אתה התקלט, זה לא מורכב. אם אתה פעם אחת אומר את האמת, אתה רואה את כולם, אתה קולט את השקרים. עכשיו שימי לב, זה פשוט. אז איפה נקודת הבחירה שלך? זאת אומרת שלשבת או לא, נקודת הבחירה שלך זה האם לבחור, כאילו, זאת אומרת, אחרי שאמרתי שנוח לי לשבת, עכשיו אני מחויבת לשבת, אבל אני יכולה לבחור להגיד לא, נוח לי לעמוד. יפה. אז סבבה. אז למה באמת את בוחרת להגיד שנוח לך לשבת? את בוחרת לומר נוח לי לשבת ולא נוח לי משהו אחר? ולא נוח לי לעמוד? את בוחרת את זה? אז הנה אנחנו נתקדם למרות שקשה. כי זה משהו חווייתי. מדהים, מדהים, מדהים. בחוויה שלך, כאילו תירוצים מדהימים. בחוויה שלך, את חובה שאת בוחרת להגיד נוח לי לשבת? להגיד. לעצמך. ולהגיד. את עכשיו יושבת, בואי לכם אחר, יושבת. למה את יושבת? כי נוח. כי נוח לך. מה גורם לכך שיהיה לך נוח לשבת? את בוחרת? את יכולה לשלוט בזה? זאת השאלה שלי, אם את יכולה לשלוט בזה או לא. האם את יכולה להגיד, תראה, למרות שאני זוכרת בפעמים הקודמות שזה הנוח, אני רוצה להגיד עכשיו שזה לא נוח. או שכן, או שלא, את יכולה לבחור או לא? לא, זה מין משחק כזה. אז אין לך בחירה? לא. אז את מבינה שאין לך בחירה? אז למה את יושבת עכשיו? את בוחרת לשבת עכשיו? לא.